שבדיסייר קינוחים בהגזמה. תראו, ביקשתי נוטלה וקיבלתי 3 קילו של נוטלה. נראה לי קצת חסר לי פה נוטלה, לא? אז בואו נשים קצת. עוד קצת, אתם יודעים, ככה. בהצלחה לי ולרופאת שיניים שלי. אתם מוכנים? אני הולך לדפוק בזה ביס. אתם מוכנים? אני לא רוצה שירות הפה שלי. פררו רושה. אומייגאד. מדהים.